היי חבר'ה, מה עניינים? מה נשתנה? איזה כיף שצפיתם בקאבר שלנו. אני רוצה לתת שאוט-אוט ממש רציני לניצן אלון שהפכה את הקאבר הזה לכל כך מיוחד. אם אתם ביוטיוב, אז יש פה קישור לערוץ שלה. אם לא, אני סתם מצביע כרגע על חלל ריק. וחוץ מזה, זהו, אנחנו נתראה בקרוב. וחג שמח.